אנחנו נדבר היום מנושא שמופיע בפרשת השבוע, פרשת קורח, אבל הוא נושא אקטואלי, ותמיד תמיד הוא אקטואלי. אנחנו נדבר על נושא של פרשת השבוע, אבל הוא גם נושא בתחום האקטואליה, ותמיד הוא אקטואלי. על הנושא של בני הישיבות, של לומדי התורה. בפרשת השבוע כתוב, ויאמר השם אל אהרון בארצם לא תנחל, וחלק לא יהיה לך בתוכם, אני חלקך ונחלתך בתוך בני ישראל. ולבני לוי הנה נתתי כל מעשר בישראל לנחלה חלף עבודתם, אשר הם עובדים את עבודת אוהל מועד. ועבד הלוי הוא את עבודת אוהל מועד, ובתוך בני ישראל לא ינחלו נחלה. ואל הלוויים תדבר, כי תקחו בבני ישראל את המעשר שנתתי לכם מאיתם בנחלתכם. נסביר את דברים. שבט לוי קיבל מתנות, 24 בתות כהונה, מעשר, תרומה, פדיון הבן, ראשית הגט וכהנה וכהנה דברים. למה? האם זאת צדקה? האם זאת מתנה? או שמגיע להם הדבר בזכות ולא בחסד? הדבר מקבל כאן את הפירוש בצורה מאוד מבוססת. אם כן, ארץ ישראל חולקה לכל באי הארץ. היו 12 שבטים. 11 שבטים קיבלו אדמה. שבט לוי לא קיבל שום אדמה. הווה אומר שהמשבצת שלהם, של האדמות, חולקה בין יתר 11 שבטים. כלומר, כל שבט קיבל בממוצע 9% משבט לוי. תחלקו את הנחלה ל-11 שבטים הנותרים. עכשיו, 95% מהאנשים עסקו אז בחקלאות. זה הדבר המוביל בפרנסת בני אדם. לא כמו בעולם המודרני, תעשייה, הייטק, ביורוקרטיה וכיוצא בדבר. התורה באה ואומרת, שבט לוי לא יקבל אדמה. ואומר, האדמה שלו תחולק לאחרים. היום, חקלאי שלא מאבד את המושב שלו, את הנחלה שלו, הוא נותן אותה לחקלאי אחר, הוא נותן לו אחוזים. זה אמר זה מעולם. בגמרא זה נקרא אריס. בעברית המודרנית חוכר. הוא חייב לתת לו כך וכך אחוזים מהיבול. כמובן בהתאם לאיכות האדמה וכיוצא בדבר. כך גם בימינו. לכל חקלאי יש אדמה, יש לו מכסות מים, יש לו מכסות ייצור. כשהוא נותן את זה לחקלאי אחר, המקבל משלם לו. בין אם זה סכום גלובלי, זה נקרא חוכר, בין אם זה אחוזים מהיבול, זה נקרא ריס. כך גם כאן. שבט לוי לא מקבל אדמה. אם כן, השבטים האחרים שנותנים לו מתנות מתוך היבול, זה דבר שבזכות, לא בחסד, כי הם קיבלו את האדמות של שבט לוי. זה מה שהתורה מדגישה כאן. בארצם לא תנחל. לעומת זאת, הנה נתתי כל מעשר בישראל לנחלה חלף עבודתם. הם מקבלים. אם כן, זאת נקודה אחת. נקודה שנייה, שהיא מהווה סיבה לקבלת המתנות מעם ישראל, היא שהם עובדים בבית המקדש. זה גם חוזר על עצמו בפרשה. הם עושים את העבודה שכל כלל ישראל, ואומר הקרבת הקורבנות בתוך בית המקדש, הם שליחים שלהם. ומכיוון שכך,
מגיע להם לקבל משכורת. את זה הם מקבלים מהעם בגילום של אותם מתנות. יש לנו כאן שתי סיבות שהתורה מונה, שבגללם שבט לוי מקבל את התרומה, מעשר, פדיון הבן וכיוצא בדבר. וזה חוזר על עצמו גם בפרשיות קודמות. בפרשת במדבר כתוב ככה: הקרב את מטה לוי ושמרו את משמרתו ואת משמרת בני ישראל לעבוד את עבודת המשכן. אומר רש"י, את משמרת בני ישראל שכולם היו זקוקים לצורכי המקדש, אלא שלוויים באים תחתיהם בשליחותם, לפיכך לוקחים מהם המעשרות בשכרם, שנאמר כי שכר הוא לכם חלק עבודתכם. כן, עוד סיבה שהתורה אומרת למה כולם צריכים לתת את המתנות לשבט לוי. כמו כל אדם שלוקח מישהו שיעשה בשבילו עבודה, מצלם לו. גם בפרשת בעלותך זה מופיע ברחבה. וסמכו בני ישראל את ידיהם על הלווים, והיו לעבוד את עבודת השם, והתנה את הלוויים לעבוד את עבודת בני ישראל באוהל מועד. הקדוש אומר מפורש, אני ממנה אותם לעבוד בשבילכם. לכן גם ספרו אותם אחרת לגמרי. כשספרו את כל עם ישראל, בתחילת ספר במדבר הם לא נספרו. זאת אשר ללוויים, מבין 25 שנה ומעלה יבוא לצבות צבא בעבודת אוהל מועד. הם נמנים לגמרי אחרת, מבין חודש ומעלה, והם משרתים במשכן מגיל 25, לפני כן מובאים הכשרה. בין אם אלה הכהנים שצריכים ללמוד טוב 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 את כל ההלכות של בית המקדש, זה לא דברים פשוטים, ובין אם זה הלוויים שהם למדו א' לשיר במקהלה, ב' לנגן בקליזמר. 5 הם למדו קונסרבטוריום, הלוויים, כדי שידעו לעשות את תפקידם במקצועיות. וכך כתוב שם, ומבין 50 ישוב מצווה העבודה ולא יעבוד אותו, ושירת את אחיו באוהל מועד לשמור משמרת ועבודה לא יעבוד. כבר מגיל 25 עד 50, אחרי זה הוא יכול לעשות מה שנקרא התנדבות. אם כן, יש כאן חלוקת תפקידים. שבט לוי הם שליחים של כל עם ישראל, ולכן עם ישראל מחזיק אותם. זה לא נקרא שהם מקבלים מתנות, הם מקבלים שכר בשני הדברים. א', בעד הרכוש, האדמה שלהם שניתנה לשאר השבטים, ב', בעד העבודה שהם עושים. אבל, למען האמת, בבית המקדש עבדו 2 בשנה. היו הרבה כהנים והרבה לוויים, ובבית המקדש לא צריך כל כך. דוד המלך ושמואל הנביא חילקו את שבט לוי ל-24 משמרות, כך שכל קבוצה עשתה מילואים, אם נקרא לזה בשפה של ימינו, 2 בשנה בית המקדש. יעקב. אז חוזרת השאלה, אז למה מגיע להם כסף כל השנה, תרומה, מעשר וכדומה? כאן אנחנו מגיעים לתפקיד המרכזי שלהם. התפקיד המרכזי של שבט לוי, כותב הרמב״ם בסוף ספר זרעים. למה לא זכה לוי בנחלת ארץ ישראל ובזעתה עם אחיו? יש כאן לכאורה אפליה וקיפוח. השבט של המנהיגים, של משה, של אהרון, הוא היחיד ששם קופח. השבט הרוחני שלא היו בחטא העגל, לא בחטא המרגלים, הם דווקא ננשו וקיבלו נחלה, קיבלו נחלה, זה משהו לא מסתדר עם ההיגיון. מפני שעובדה לעבוד את השם ולשרתו ולהורות דרכיו הישרים ומשפטיו הצדיקים לרבים, שנאמר בספר דברים בברכה של משה, יורו משפטיך ליעקב ותורתך לישראל.
לפיכך הובדלו בדרכי העולם, לא עורכים מלחמה כשאר ישראל, ולא נוחלים, ולא זוכים לעצמם בכוח גופם, אלא הם חיל השם, שנאמר ברך השם חילו, והוא ברוך הוא זוכה להם, שנאמר אני חלקך ונחלתך. נסביר הדברים. כל שבט משני עשרה השבטים יש לו תפקיד. שבט אשר, כתוב מאשר שמנה לחמו. הוא היה חקלאי, קיבל אדמה מאוד מאוד דשנה, וסיפק את רוב תצרוכת החקלאות של מדינת ישראל. זבולון לחוף ממשקות. זבולון עסק באקספורט אימפורט, יבוא וייצור. הם גרו על יד הים, על יד הנמל הגדול, נמל אקו, הימן היחיד של המדינה אקו, אם כן היה להם תפקיד. שבט יהודה, הם היו השבט השלטוני, מה שנקרא הממסד השלטוני, הביורוקרטיה, הפקידות וכדומה. כך כל אחד מהשבטים. שבט לוי, הוא היה חיל חינוך. הם היו המחנכים, המורים, המלמדים, מהחיידר, מתינוקות של בית רבן, ועד לאנשים מבוגרים, שיעורי תורה בכל הארץ. זה היה כתוב אומר, יראו משפטיך ליעקב. הוטל להם תפקיד, לכן הם אינם עוסקים בחקלאות. משל למה הדבר דומה? מורה, הוא לא עוסק בחקלאות, יש לו תפקיד ללמד. משל, חייל. חייל לא נקרא אדם פרזיט, אבל הוא לא פרודוקטיבי, חייל לא מייצר כלום. האם מישהו אומר שהחייל מהווה נטל על גבה של החברה, מהווה גורם נצלני ולא יצרני, הרי חייל לא מייצר כלום. לא, כולם מבינים שחייבים צבא שיגן. כך גם מורה. מורה מייצר משהו? כלום. אבל אף אחד לא טוען שמורה הוא יצור פרזיט, יצור שמהווה נטל כלכלי על החברה. כי הוא רק לוקח כסף ולא מייצר תוצרת. כי ברור, צריך מלמדים, אנחנו בורים, עמי ארצות, אנלפביטים. זה כולם מבינים, אם כן גם כאן. שבט לוי קיבל את התפקיד המרכזי בעם ישראל. אין אומתנו אומה אלא בתורותיה, אומר רבינו סעדיה גאון. ומי ילמד אותה? את זה עשו שבט לוי כל השנה. לבית המקדש הם הלכו רק שבועיים בשנה. בעבודה החינוכית מסביב לשעון כל השנה. ואת זה למעשה אמר הנביא מלאכי. כי שפתי כהן ישמרו דעת ותורה יבקשו מפיו. מסביר במקום גדול פרשני המקרא הרד"ק, רבי דוד קמחי, גדולי גדולי רבותינו הראשונים. כי שפתי כהן ישמרו דעת, כי כן יאות לכל כהן, שישמרו שפתיו דעת המצוות והחוקים לאורותם בשפתיו לישראל. כמו שאמר בתורה בספר ויקרא פרק י', ולהורות את בני ישראל את כל החוקים אשר דיבר השם עליהם ביד משה. ונאמר בספר דברים, יורו משפטיך ליעקב ויורך לישראל. לפיכך יבקשו ישראל תורה מפיו, כי מלאך השם צבאות הוא, כי הוא שליח האל יתברך להורות דברי האל לישראל. ותרגם יונתן, הרי משמש קדם השם צדקות הוא. בקיצור, הנביא האחרון בתנ״ך, הנביא מלאכי, מסביר מהו התפקיד של הכהנים והלוויים ללמד תורה. אומר רד"ק, הם שליחים של אלוקים, לכן נקראים החיילים שלו. חיילים פירושו שמוצאים לפועל את הפרויקט. ראינו איפה בצורה הכי ברורה את התפקיד החיוני המתמשך שלהם. עכשיו נבין למה הם לא קיבלו אדמה. שבט אשר הוא חקלאי, נו בסדר, הוא גרה ליד השדות. זבולון, ייצוא יבוא, בסדר, הוא גרה ליד הים. אבל שבט לוי, איפה גר? מפוזר במדינה. היו 42 ערי הלוויים, פלוס ששת ערי המקלט,
מיחד 48 ערים שהלווים גר. כי כל אחד גר איפה שהוא מלמד. מדן ועד בר שבע. אותם כהנים לימדו ברדיוס של העיר שלהם. לכן הבתים של... לא היו שלהם. משל למה הדבר דומה? בבסיסי חיל האוויר, הטייסים חייבים לגור בפנים. שהם יהיו מוכנים להזנקה תוך שתי דקות. הבית שלהם לא. הטייס עובר מבסיס לבסיס וכן חילות אחרים שחיוניים למגורים בבסיס. הבית הוא בתפקיד קוראים לזה. הוא לא שלו. כך גם הכהן. אותם ערים אינם בטאבו של אף אחד כמו הערים של שאר השבטים. כל זמן שהכהן נמצא כאן, הלוי כאן והוא מלמד, כך נראה. הלכת, הלכת. ולכן זה לא מרוכז. כי יש להם תפקיד בתוך כל 11 השבטים האחרים. ולכן נבין את המשך דברי הרמב״ם. ולא שבט לוי בלבד, אלא כל איש ואיש מכל בעולם אשר נדבר וחורתו ובינו מדעו, ליבדל לעמוד לפני השם לשרתו ולעובדו, לדעה את השם, והלך ישר, כמו שעשרו אלוקים, ופרק מעל צברו עול החשבונות הרבים אשר ביקשו בני אדם, בשפה מודרנית קריירה, הרי זה נתקדש קודש קודשים, ויהיה השם חלקו ונחלתו לעולם ולעולמי עולמים, ויזכה לו בעולם הזה דבר המספיק לו. כמו שזיקה לכהנים וללוויים, הרי דוד עליו השלום אומר, השם מנת חלקי וכוסי, אתה תומר גורלי. זאת אומרת, אין היום שבט לוי. לוויתים לא מלמדים. מישהו צריך לבית תורה, לא? אם כן, האדם שקיבל על עצמו את התפקיד, הוא מלמד תורה לעם ישראל, הוא נקרא שבט לוי, אומר הרמב״ם. הוא חיל השם. חיל השם זה לא עניין של ייחוס מאבא שלך, אתה משבט לוי או משבט גד. שבט לוי קיבל אז את התפקיד חיל השם. אבל עם תהפוכות ההיסטוריה, כל אדם שיבוא ואומר, אני מלא את התפקיד, קדימה, אתה מחויב. אתה עושה את מלאכתו של השם יתברך, וכמו שראש הממשלה או המלך צריך לשלם לחיילים. מי משלם לחיילים? מי משלם למורים? המדינה. אם כן, גם כאן הקדוש ברוך הוא מבטיח שהוא ידאג לכולם. וזה שאנחנו אומרים, לא ראיתי צדיק נעזב, וזה לא מבקש לכם. הקדוש ברוך הוא אומר, כמו שסידרתי את הלוויים ואת הכהנים, שיהיה להם פרנסה, אני מבטיח לכם גם. מי שיעשה את העבודה שלי, מסודר. תראו אחד הפלאים הגדולים בהיסטוריה. כל אלה שלימדו תורה לעם ישראל, לא משנה במרוקו, בתוניסיה, בפולניה או בגרמניה, היה להם תמיד פרנסה. תמיד. בכל הגלויות. כולל גם בימינו. בעמים האחרים זה לא היה, שלא תהיה טעות. עד לפני 120 שנה, באירופה 95% אנאלפביתים, לא היה בתי ספר, לא מלמדים, לא כלום. אותנו כינה הקוראן עם הספר. אנחנו ידענו תמיד לקרוא, וידענו ללמוד, וידענו כמובן תורה, שמכתב ושבעל פה. מאיפה ידענו? מרבותינו. אם כן, כל אלה שלימדו במשך כל אלפי השנים בכל מקום שהוא, הם שבט לוי. ולא שבט לוי בלבד, דבר הרמב״ם. כל איש ואיש מכל בעולם אשר נדבה רוחו אותו, להיבדל לעמוד לפני השם לשרתו. כן, אותם אנשים לקחו את התפקיד על הכתפיים, אני רוצה לשרת את השם. מה אתה רוצה ממני? אומר לו, השם, לך תלמד את הבנים שלי תורה. אם לא ילמדו תורה, לא תהיה לי אומה. מה, יהיה לי כלום? כן ומתנו על בתוכותיה. אז שואל הבן אדם את השם, ומאיפה אני לפרנסה? אמר, אל תדאג.
אני מסדר לך. כמו שסידרתי לקונים, אל תדאג, אתה תהיה מסודר. זה מה שהרמב״ם אומר בהלכה האחרונה שלו בספר זרעים. אז עכשיו אנחנו סידרנו קצת את המפה. כהנים, לוויים, והגדרנו את זה כשירות פונקציונלי, ואז כל אחד מאיתנו מבין, לכן ציינתי את החברה המודרנית, מה שלא היה פעם, את זה שמשלמים למורים ומשלמים לחיילים וכדומה. אם כן ככה גם כאן, המעסיק זה הקדוש ברוך הוא ומשלם. אבל עדיין נשאר לנו דבר להסביר. רגע, וכל אותם אלפים ורבבות של אברכים שיושבים ולומדים. הוא לא יהיה רב, הוא לא יהיה מורה, הוא לא יהיה דיין, הוא לא יהיה שוחט, הוא רק יושב ולומד תורה. מה הזכות שלו לקבל תמיכה מהציבור? אני קורא את דבר למדינה, עזוב את המדינה. אוספים תרומות מכל העולם, בשביל אותם אברכים, בשביל אותם בחורים. האם זה בזכות או בחסד? האם זאת נדבה? האם זאת צדקה? או שזה בזכות, כולכם מבינים את ההבדל. הנושא הזה נידון בגמרא במסכת סנדרי. לכן אמרתי זה אקטואלי, היה תמיד אקטואלי ויהיה תמיד אקטואלי. אותו אדם שנקרא לתרום לישיבה, איך הוא יגדיר את זה? הוא נותן נדבה או שהוא נותן לו שכר? בגמרא בסנהדרין יש שאלה, אפיקורס כגון מן, מי נקרא אפיקורס? אמר רב יוסף, כגון אני דאמרי, אותם אנשים שאומרים, מה יענו לאן רבנן? כל אותם תלמידי חכמים שיושבים ולומדים, מה עושים לנו? פירש רש"י, הם אינם יודעים שהעולם מתקיים עליהם. ומה הם מסבירים אותם אנשים? לדידו קרו, לדידו אותנו, זה לא אפיקורסים, מה שאנחנו קוראים, זה לא כופרים בשם, אומרים התורה זה דבר גדול, דבר יפה, דבר חכם, דבר מענה, כל הכבוד לכל התלמידי חכמים, לומדים, נהנים, ויהיה להם גם עולם הבא, סליחה, מה הם תורמים לחברה? כלום, בזבוז כוח אדם, זה מה שטוענים היום. הם אנשים חכמים שכול הייטק, שיגדלו את הכלכלה של המדינה. זה אמר רב יוסף. אמר לו, הבעיה, זה נקרא אפיקורס? יותר גרוע אפיקורס. האם מגלה פנים בתורה? מרש"י שכופר במה שכתוב בתורה, שבכתב, שכתוב בירמיהו, אם לא בריתי יומם ולילה, חוקות שמיים וארץ לא שמתי, אומר רש"י, שמענים לעולם מקיימים אותו, והוא אומר לו, מה נמידי? זאת אומרת, כל הקיום של כל הגלקציות, כל העולמות, כל המציאות, זה בזכות הלימוד תורה שלהם, אם לא היה יופל עליך השמיים. מה זה בעיה נילד? כלומר, היה כאן הוויכוח, האם הם נותנים לי, לאזרח, לאדם הפשוט, למדינה, לחברה, או לא, לדידו מתנו. הם טוב להם, נהנים, וגם כמובן יהיה להם חלק גדול בעולם הבא, אבל מה זה לחברה? כלום. זה כאן הנושא הנידון. אז אביי קרא לאותם אנשים אפיקורסים, רב יוסף קרא להם אפיקורסים, ואביי קרא להם יותר גרוע מזה, מגלה פנים בתורה. זה הוויכוח. יש תועלת לציבור הרחב או לא. אז במקרה הטוב קוראו לבן אדם הזה אפיקורס. לפי דעתו של אביי גרוע מזה. מגלה פנים בתורה שלא פעל אחר. כי הוא כופר מה שכתוב בתורה מפורש. וכבר למדנו בפרקי אבות, רבי אלעזר המודעי אומר, המגלה פנים בתורה שלא כהלכה, אף על פי שהיא בעדו תורה ומעשים טובים, אין לו חלק הבא. כן, אדם לומד תורה, הוא יכול רב גדול, עם זקן גדול, עם גרטל גדול, והוא עושה הרבה צדקות, מעשים טובים, מדקדק בלולב, בסוכה, חבל על מה. ואין לו חלק הבא.
למה? כי הוא מגלה פנים בתורה שלא כהלכה. אומר רבי, האיש הזה שאומר, מה יענו לרבנן? הוא נקרא מגלה פנים בתורה שלא כהלכה. חבל עלינו. לא תקלם נקודה. אנחנו רואים אנשים שומרי שבת, מגיעים מצוות, ושואלים את השאלה הזאת, מה יענו לרבנן? ואנחנו רואים הגדרה הלכתית, מה המעמדה מבחינה השקפה של חז"ל. הם אומרים בסדר, אנחנו חד ושלום, לא נגד לימוד תורה. תהיה שוחט, תהיה סופר, תהיה מוהל, תהיה רב, תהיה דיין. מי שאתה לומד לקראת זה, החברה צריכה דיינים ושוחטים ומועלים רבנים הכל. אבל סתם לשבת ללמוד, אז למה שאני אפרנס אותך? סתם פרזית. מה יענו לן? אני צריך לשלם בדבר שאני מקבל. אני לא אקבל ממך עולם הבא. מה יצא? מה אתה מקבל? אינו יודע שאלה בעולם עומד. ואנחנו ננסה קצת במעט הזמן שעומד לידינו להסביר את זה. אומר רב חיים מוולוז'ין בספר נפש החי, שם בשער ד' הוא התחקש בנושא. בהקדמה לספר נפש החי הוא מעריך מה זה כל המציאות של לימוד התורה. באותו זמן לימוד התורה היה שואף לאפס. לכן הקים את ישיבת וולוז'ין. עניות נוראה, בורות איומה. ילדים יצאו לעבוד בגיל 7, רבותיי. זה לא היום. ושם בא רב חיים מוולוז'ין נסביר מה זה באמת התורה. כי שורשה העליון, אני מצטט, כי שורשה העליון של התורה הקדושה הוא בעולה העליון שבעולמות, רבותיי. בעליון שבעולמות. ולכן בה נאצלו ונבראו כל העולמות עליונים ותחתונים. שכמו שבעת הבריאה בה נאצלו ונבראו כולם, כן מאז. זה לא היה חד פעמי. התורה שהיא עליונה, מה העליונה? היא נשמתם. וחיותם וקיומם על סדר מצבם ובלתי שפעת תורה בהם כל רגע ממש להירם ולהחיותם ולקיימם היו חוזרים כולם לתוהו ובוהו ממש. אתם שומעים? אין קוסמוס, נגמר. ולזאת עיקר חיותם ואורם וקיומם של העולמות כולם הנכון הוא רק שאנחנו עוסקים בה כראוי. קיקוד שבריחו ואורייתא וישראל חד. דברים ברורים וחד משמעיים. כלומר הלימוד של התורה הוא האנרגיה של העולמות. וככל שהאנרגיה גדלה והולכת האור מתחזק. השפע, הברכה וכיוצא בדבר. ובהמשך הוא יורד עוד יותר עמוק. ומאז שנשתלשלה וירדה כביכול במקור שורשה נעלם לזה העולם. כל חיותם וקיומם של כל העולמות הוא רק על ידי אבל פינו והגיוננו בה. והאמת בלי שום ספק כלל. שאם היה העולם כולו מקצה עד קצה הוא פנוי חד ושלום אף רגע אחד ממש מהעסק וההתבוננות שלנו בתורה. כרגע היו נחרבים כל העולמות, עליונים ותחתונים, היו לאפס בתור חד ושלום, וכן שאיפה התורה ומיותו חד ושלום, הכל רק כפי רוב עסקנו בה. כמו, אולי אחדים זוכרים, פעם קראו את זה ליל הלטה, פתאום באיזו שיבה שהיא, נוצר מצב קשה בטורבינו של חברת החשמל, וכל המדינה הייתה בחושך. כל המדינה. אני כבר לא מדבר על התאורה. נגרו נזקים במאות מיליונים לכל התעשייה. לא רק שהיא לא עבדה. נגיד מכונות שיצקות פלסטיק וכדומה, זה נתקע בהם, מתקרב. צריכים לפרק כל המכונות, להוציא את הכל. וכדומה. וזה קרה גם פעם בארצות הברית, מי שיודע. כל צפון אמריקה נשארה כמה זמן בלי חשמל. בגלל תקלה כלשהי. גם כאן הנמשל.
ולכן ידוע שרב חיים מוולוז'ין מוצא יום כיפור לאחר הערבית, שכולם רצים לאכול, לטום משהו אחרי הצום, הוא היה נשאר ללמוד. כלומר, אולי בכל העולם עכשיו אין שום תורה. והעולם מתמוטט, אני חייב ללמוד עכשיו. עד שיחזרו אותם אנשים בחדר אוכל ללמוד, ואז הוא הלך. היום זה לא קיים, כי יש אמריקה. מתי שכאן אוכלים, שם לומדים, משלמים, הכל. אבל אני מראה לכם את הרעיון, את הרעיון והמציאות. כלומר, שאתה נותן כסף לאותו לומד תורה, הוא רוצה בשבילך את העבודה. כמו שאתה משלם לאותו עובד בחברת החשמל שמספק לך את התאורה, ולאותו עובד בחברת המים שמספק לך את המים, ועוד 1,000 שירותים אחרים שאתה מממן אותם בכל חברה תרבותית. ואתה לא חושב שאתה נותן מתנה למי שנותן לך שירותים בכל תחום שהוא. וכך כותב הרמח"ל, בדרך השם. בכלל ההשפעות הנשפעות ממנו יתברך לצורך בריאותיו. יש השפעה אחת עליונה מכל ההשפעות. השפעות בעברית של ימינו אנרגיות. בשפה של ימינו קוראים זה אנרגיות. בעברית של רמח"ל זה השפעות. והיינו שהוא תכלית מה שאפשר שימצא בנמצאות. מעין המציאות האמיתית של עוד ברך, כביכול, כי הורה איתה, וקודש אביר אוחד, אז זה כאילו, ויקר הוא מעלה מעין אמיתת מעלתו התברך, והוא התורה. ואומנם ההשפעה הזאת הינה עניינה אלוקי, כמו שזכרנו, ולא יודע לה, שהוא היותר עליון ונשגב שבעניינים הנמשכים, הוא מגיע ממנו התברך על הברואים. כלומר, אנחנו אומרים, ואתה מחיה את כולם. כל הבריאה העליונים ותחתונים. כל הכבוד, אבל איך? איך? איך הוא מחיה את כולם? באמצעות התורה. באמצעות התורה. זה נקרא, מה שאומר הזוהר הקדוש, באורייתא יתברי עלמא. בפרשת תרומה, דף קוף סמך לב עמוד ראשון, בורא את הדברת. ואמרה התורה, אני הייתי כלי אומנותו של הקדוש ברוך הוא. וככה מצטט רב חיים מוולוז'ין בנפש החיים קטע מהזוהר, ואני מתרגם לעברית. כיוון שנברא העולם, כל דבר ודבר לא היה מתקיים עד שלב ברצון לברוא אדם שיוצג בתורה. ובשבילו יתקיים העולם. אתה, כל מי שמסתכל בתורה ועוסק בה, כביכול הוא מקיים את העולם. כלומר, הוא גנרטור קטן. כל אחד שיושב ולומד תורה, מוציא מפיו דברי תורה, מוחו הוגה בדברי תורה, הוא גנרטור קטן שמפיק אנרגיה. הקדוש ברוך הוא הסתכל בתורה וברא עולם. אדם מסתכל בתורה ומקיים את העולם. נמצא שהמעשה והקיום של כל העולם היא התורה. משום זה אשרי האדם העוסק בתורה כי הוא מקיים את העולם. אם כן, כל מי שיושב ולומד תורה לשמה, הוא היצור הכי פרודוקטיבי בעולם. הכי פרודוקטיבי. יותר מהטייס ומהנדס והפרופסור וסולל הכבישים. כי הוא מציים את האנרגיה של העולם. וכך אומר הזוהר בספר פרשת ויקרא, משום שהעולם לא נברא אלא בשביל התורה, וכל זמן שישראל מתעסקים בתורה, העולם קיים. וכל זמן שישראל מתבטלים מן התורה, מה כתוב? אם לא בריתי יומם ולילה חוקות שמיים וארץ שמתי. ואני אסביר ביתר פירוט. לפי העוצמה, כמות כפול איכות נותן עוצמה. של לימוד התורה כל העולם מתנהל. אם תהיה מלחמה מחר בקוריאה או באיראן, בברזיל או אני יודע איפה, אם תהיה מחר מגפה או רעידת אדמה או בצורת, יהיה אשר יהיה, לטוב ולרע, תלוי כמה תורה יש בעולם. כמה שיש יותר תורה בעולם יותר טוב לכולם, לא רק ליהודים, שלא תהיה טעות. לכל הנבראים, כי זאת האנרגיה היחידה שיורדת לעולם, והיא מטיבה לכולם.
וכמה שיש פחות תורה, רע לכל העולם, וכמובן בראש ובראשונה ליהודים. לכן אומר בספר מעלות התורה, ככה מכנים את פרק האחרון של פרקי אבות, פרק מעלות התורה, כל העוסק בתורה לשמה נקרא רע, כי כביכול נעשה שותף ליוצר בראשית, כיוון שהוא מקיים אתה את כל העולם בעסק התורה. ואומר רמח"ל בקונטרה שמופיע בסוף מסילת ישרים, דרך עץ החיים, והנה תראה שחורבן בית קודשנו ותפארתנו גלינו מארצנו בעוון ביטול תורה. ועל זה צועק הנביא ירמיהו, על מה עבדה הארץ, על עזבה מתורתי, וכן הלאה וכן הלאה, הוא מעריך, תראו שם. וכך לומד כל ילד יהודי קטן בחומש בהתחלה, בראשית ברא אלוקים. יש לה תורה שנקראת ראשית, בשביל ישראל שנקראת ראשית. מתי שהייתה הסערה, קצת נרגע, לפני שנתיים, שתיים וחצי, ככה הוא עולה על הגג, הרשע הזה. שוויון בנטל, שוויון בנטל, ובן גוריון עשה את הפטור לבחורי ישיבות, רק היו 400 בחורים, היו כבר יותר מ-40 אלף, 50 אלף, אז כמה לא משרתים בצבא, ונטל כלכלי, וכל כך הרבה תקציבים. שאלתי את האנשים, בואו נעשה טסט. מתי המצב הביטחוני של ישראל היה יותר טוב? שהיו רק 400 בחורים לומדים תורה, עוד שיש 40 אלף. בואו נראה. מתי יותר טוב? ב-48 או היום? נכון שהיה המצב שלנו פי אלף. אתם לא זוכרים מה היה אז. כל הקיום שלנו התנדנד, בנס היה עומד. הגיע מצב שהצבא הסורי כבש חלק בגליל ולא ידעו מה לעשות, תל מוטילה. היו פדאיונים מסתובבים כאן באמצע הארץ. אז אתה רואה שכמה שיש יותר עובדי תורה, המצב הביטחוני יותר טוב. מתי המצב הכלכלי היה יותר טוב? שהיו רק 400 בטלנים פרזיטים לומדים תורה, או היום שיש 40 אלף, 50 אלף. אז לא אמר לכל רבותיי, קראו לזה דוב יוסף, זה עצר, דוב יוסף, צנע. היינו מקבלים, אני זוכר, הייתי ילד, חצי ביצה בשבוע, חצי ביצה. אז אנחנו שלוש נפשות, אבא שלי, אמא שלי ואני, מקבלים ביצה וחצי בשבוע, קופון, פעם בשבועיים קיבלנו שלוש ביצים. ותרנגולת קיבלת פעם בחודש, קופון. נו, מה היום? באים לכאן אמריקאים, פותחים עיניים, מה אתם חיים יותר טוב מאשר באמריקה? בזכות מי? בזכות אותם 40-50 אלף, לומדי תורה, אתה רואה בעליל, אם אנחנו מהווים נטל כלכלי או יתרון כלכלי. מה זה במקרה שהמשבר הכלכלי הגלובלי העולם שהרס את אמריקה וקנדה ואיפה לא את כל אירופה וסך על ישראל? זה אנחנו צריכים לדעת, הם לא יאמינו וגם לא יבינו, אבל לא אליהם אני מדבר, מדבר אלינו. אלא כמה שיש יותר לימוד תורה, ממילא ברור מאליו שכשבן אדם מבין את זאת אז הוא רוצה לתרום, אז הוא נותן, כי זאת השקעה משני כיוונים. א', הוא משלם תמורת מה שהוא מקבל, הוא יודע שכל המציאות שלו והחיים והביטחון, כל האור האלוקי שיורד היא בזכות המלא התורה, הם הגנרטורים הקטנים, שלא ידבר על כך שהוא יודע שהוא מקבל את העולם הבא שלו. זה נקרא השותפות. כלומר כל אותו ערך של שבט לוי שאנחנו קוראים עליו פרשת השבוע, הוא מקבל את הגילום שלו גם בחיי היומיום, גם במציאות העכשווית, בדיוק באותה צורה כמו אז. אבל כמה שאנחנו נתעמק יותר להבין את זה, ככה נראה את הדברים בעליל, כפי השם דיבר, שלמעשה השבט לוי, שזה ציבור המלא התורה, הוא השבט שעושה את העבודה של כולם ובעת כולם. ומכאן ברור מאליו שלא רק שהוא נושא בעל היתר, אלא נושא את עיקר הדתר, והוא נושא על גבו את כל אותה חברה שרק צורחת וצועקת, שרק נהנית ועושה חורים ברשת. זה הכל.
ויהי רצון שהקדוש ברוך הוא ילמד טועים בינה, ותפקחנה עיניהם ויראו את האמת במלוא עוצמתה.